אי אפשר להציל את הקורבנות אם זה בשביל הצדק, אה? אני לא יכול להגיד שאני מסכים עם זה. כל סוג של צדק שבנוי על קורבן, הוא חלול. שלום, אני פטל, ברוכים השבים לפרסונה Q2, מבוא חסינים מהחדש. פעם שעברה סיינתי את קומה 3, למרות שיש שם עדיין מקומות שאני יכול ללכת בהם, אבל אמרו לי לא כדאי, יש שם מפלצות, יש שם הרבה FOE, אז לא סיימתי את המפה באמת. יש לי שם בערך 50% מהמפה שלא נכנסתי אליה, אבל פה זה ממש סוף ה... אני רואה שזה ממש קומה קטנה, קומה רביעית. אני מקווה שהם יאפשרו לי לחזור למקומות שהייתי בהם בעבר, כדי לתות גריינד וכאלה. אור מסתורי יוצא מכאן. כאן תוכל לשמור את המשחק, או לעזוב את המבוך. כן, זה מעולה. זה שהוא מסמן לי את זה. אני עכשיו רואה שלחדר הזה, לקומה הזאת, הוא לא סופר לי אחוזים של התקדמות. בוא נשמור. ונצא מהמבוך כדי לחזק את עצמי. אוקיי. בוא נשמור אחרי שעשיתי את הקניות האלה. וסוף סוף אחרי המון זמן, זה גם דבר שקצת הפריע לי, שאני פרק 23 נראה לי, ואני עדיין במבוך הראשון. אז אני לא יודע, כאילו זה ייקח לי מלא זמן לגמור את המשחק הזה. לא יודע כמה יש, 5, 6 מבוכים, אין מושג. Let's do this! נראה כאילו כיכר כמו שיטה היא ממש מעבר לשערים האלה. אני קולטת את קווין ואת נוער שם וגם את כמו שיטה מהם. תיזהרו. כן, אני בטוח שנוכל פשוט... הוא פשוט ייתן אותם בחזרה בלי בעיות. בטח הוא יהיה אויב קשה. אז אנחנו יכולים... זה יכול לעזור לו לחזור אחורה, כן, מה שעשיתי עכשיו. נשאיר לך את ההחלטה ג'וקר, מה נעשה? אני התכוננתי כבר, בוא נלך. אוקיי, כולם תקבו אחרי ג'וקר. מצאנו את כיכר קמושידה? מן? קמושידה לך? אני בטוחה, תסתכלו על זה. הנה. זה פשוט זועק, זהו זה! כדי להראות בחוסר... תם כמה שאפשר. הארמון של קמושידה היה מגעיל בצירוף, אבל זה... גם זה ממש מטורף. אבל בטח החוש האומנותי שלו נפגע מזה. זה נורא. הפסל הזה. בלתי נסבל. לא, אפילו יותר מזה. זה... חטא נגד היופי. זה זבל. אתם מי שהם בלתי נסבלים. מה? זה היה קמושידה, נכון? כן. יופי שהצלחתם להגיע לכאן הרשעים מהעיר מכמה סיטי. קווין, נוער! כולם! אני את הזבל של האוכלוסייה שעומד לפניי. הזבל של האוכלוסייה? זה נכון. לא רק שאתם לא מקשיבים לי, המנהיג של העיר הזאת, אבל אתם גורמים לפקפוק בין האזרחים וגורמים לבלגן בחברה השלווה שלנו. איך עוד אני יכול להתייחס לכזה זבל? אני הולך לקנות אף אחד מהשטויות המרוכזות בך שאתה מקשקש. מרוכזות בי? אני לא הייתי כזה בטוח בכך. עיר הפושעים, נכון? כמה שידמן אומר ככה, אז הם חייבים להיות הפושעים. אם אתה אומר שהם הפושעים, ניקח אותם. נוריד אותם. האנשים האלה תומכים בו. זה נכון. אולי אתם פשעים, אבל עדיין, אני חייב לשבח אתכם, כך שאתם לא עוזבים את החברים שלכם כמו פושעים, כמו
פחדנים. אבל, נגדתם אליי, אתם שום דבר מלבד זבל שמזהמים את האוכלוסייה. כאלה פושעים הולכים להיענש על ידי הצדק שלי. מה? ממזר אוהב כוח כמוך, למזר אוהב כוח כמוך, אין זכות לשפוט אותנו. כל מה שאתה עושה זה לדכא את האזרחים שלך עם הסמכות שלך. זה פשוט פתטי. זה דבר לכל האנשים של העיר הזאת שעוקבים אחריך בעיניים עצומות גם כן. נראה שהזבל הזה, לזבל הזה אפילו אין את המוח מספיק בשביל להבין את מעשיהם הרעים. אוקיי, אני לא חושב שלדבר את זה איתו הולך להבין אותנו לאנשהו. מה כדי שנעשה עכשיו? הציל את קווין ונוער. נכון, זה לא הולך לשום מקום. אנחנו חייבים לחסל אותו. זה אמור גם להביא את... להחזיר את האזרחים לזה שלהם. תמיד לו שכמעט אף פעם אין לך השלכות למה שאני אומר. אי אפשר לנצח אותי, אני צדק. ילדים כמוכם לא יכולים לנצח אותי. עוד קצין. היי, האם הפסל הזה זז עכשיו? כן, גם אני גם ראיתי, זה מוזר. איך כזאת רוח קלה יכולים להזיז את הפזל בגודל הזה? מה אתם מקשקשים? אני מקווה שאתם מוכנים לעונש שלכם, פושעים. הנה בא הג'וקר, לדעתי זה אומר שהפסל הזה אני אצטרך להשתמש בו בקרב. נראה לי. ראש הצדק עומד כאן, כדי שתתכוננו, פושעים. נראה לך את הכוח של שודדי הפנטום. אין לנו מושג על שום דבר שהוא מבחינת חסינות. אבל נראה שאין לו התקפות גם. אתה תעשה עליו רוח, אתה תעשה עליו אפלה, אתה תעשה עליו קרח, אתה תעשה עליו חשמל. ואתה תעשה עליו אש. אני מנחש שהוא לא רגיש להרבה, כי הוא בוס בכל זאת. כוח על! אוי! הוא מונע ממני להשתמש בדברים. אני לא יכול להשתמש בקסם. זה היה פטור מבוזבז. מה אני כן יכול לעשות? רק התקפה רגילה. בוא נראה איך התקפה רגילה עובדת נגדו. הפסל נתנצח. אהו. חסין לדברים כאלה? אאוצ'י אאוץ'. אני לא יודע איך אני עושה את זה. התקפות שלנו לא עושות כלום! נראה שהן פוגעות בו, אבל... אתם רואים? כמו שאמרתי, הכוח הזה הוא צדק המוחלט. הכוח שלי כשליט הוא בלתי ניתן לערעור. בוודאות יש מה שאני יכול לעשות. אתה תעשה את זה על ג'וקר. ג'וקר, אתה תתקיף אותו. אתה תגן, אז תתקיפי אותו גם כן, ואתה תתקיף אותו גם כן. אני רוצה לוודא עם הקלף, אויש! עם החפץ ש... עם הקליר סודה יעזור לי נגד הדברים האלה. לא! אאו, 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 אאו. זה אכן קשה, אבל אני לא יודע מה אני אמור לעשות. קמושה!
אולי את הסיכוי שלו לפגוע בנו? אנחנו ממש אין לנו כוח נגדו? כאילו הכוח שלי מתעייף מסיבה כלשהי. אני לא יכול לדעת כמו שאני רוצה. אני כאילו, אני באמת לא יכול לנצח את הרצון שלו. אז זה שאני לא מצליח לשחקל, זה מתוסרד, זה לא שאני עושה משהו לא נכון. אנחנו הולכים להיות פה ממש בצרות. איפה האומץ הקודם שלכם מקודם? אני לא רוצה להאמין לזה. אבל אנחנו באמת הולכים, לא יכולים לנצח אותו? אין שום דבר שאנחנו יכולים לעשות? אוי לא, זה המשיך. לא. את זוכרת מה השוטר הזה אמר? כל עוד יש לו עדיין את זה, כמה שיותר הוא בלתי מנוצח. נכון. אז זה אומר שיש משהו שגורם לו להיות בלתי ניתן לפגיעה. שמת לב שהעיניים של הפסל בעקו, כן, שמת לב שהוא בעק מתישהו. כשכולם נהיו לא יכלו לזוז, אז יכול להיות שהם צריכים לכוון, כן, את הפסל, על הפסל. כמובן שלא תוכלו לנצח אותי, אני הוא הצדק המוחלט. אני לא חושבת שאתה צודק בכלל. אתה אפילו לא מקשיב לאף אחד אחר, אתה רק שופט אנשים לפי הסטנדרטים שלך. אז זה נכון שהם אומרים שלמפסידנים יש את הפה הכי גדול. הרשעים מאיימים על החברה, שמאיימים על החברה, יאנשו. זה החוק של קאמו סיטי. חברים, הפסל של קמושית המנו הוא הסיבה שאתם לא יכולים לזוז. מה? הפסל הבכוער הזה? מה? על מה את מדברת? הפסל הזה ממש לא קשור לכוח שלי. הוא ממש מגמגם. הם צודקות? אז אנחנו חייבים להרוס את הפסל. אבל אנחנו לא יכולים לזוז ככה. זה הרבה יותר מדי רחוק ממי שדענו בשביל לפגוע בזה. מה הקטע שנעשה, ג'וקר? נעשה את מה שאנחנו מסוגלים, לא יודע האמת. בסדר, אחת, שתיים, רגע. זה לא מה שאנחנו כבר עושים. אני חושב שכדאי שנסוג עד עכשיו, כדי שנקבל את היתרון. אני מניח שאין לנו ברירה, אבל... כולם לכו, אנחנו נהיה בסדר. סליחה. תשבו בשקט, אנחנו הולכים באמת להציל אתכם. נחזור בקרוב. אני חושב שכמה פרחחים כאלה יכולו לברוח. שומרים, תתפסו את הרשעים. הם באים, מה נעשה? אנחנו לא הולכים להתאפס על ידי כאלה חלשלושים. צודק. אמצעי הבריחה הוא בדרך הזו. אמצעי הבריחה הוא, וואו, זה נשמע כמו... עסק אמיתי של שודדי פנטום. זה לא כמו, אנחנו באמת שודדי פנטום. תעזבו את זה, אנחנו אוהבים לברוח. אז הם ברחו, לא נורא. אזרחים אמינים. הרשע שברח עם הזנב בין הרגליים. תודה על הצדק הבלתי... המוחלט שלי, הצדק המוחלט שלי. וואו. זה כמו שידמן. כמו שידמן צדק אחרי הכל. הצדק תמיד מנצח. אנחנו חייבים... אנחנו מאמינים בכם חברים. עכשיו אנחנו ברחנו מן הסתם. הם הפסידו. ידעתי, אף אחד לא יכול להתמודד מול מי שיש לו את הכוח. אנחנו צריכים להיות בסדר עכשיו כשאנחנו חזרנו. עבודה טובה על הבריחה חברים. התנועות שלך היו הכי מדהימות, פטלי, שלא השתתפה בקרב בשלב. בקושי הצלחתי לעמוד בקצב. אני מופתעת מהמהירות של כולם, זה היה כאילו, אז זה מה ששודדי פנטום יכולים לעשות. זה שום דבר להיות מופתע עליו. הכוח האמיתי שלנו מגיע מ... כמה שידע מהמעצבן הזה. הכוח שלו הוא כזה שטויות. הייתי בן זה לדבר. נו באמת, הוא פשוט... הקפה אותנו, הקפיא אותנו. הכל היה בגלל הפסל הזה, נכון? כן, הוא באמת השתגע ברגע שמקוטו והרו קראו, דיברו על זה. זה בהחלט זה, למרות שהרו לא אמרה כלום, אבל בסדר. הוא סוף סוף גילה את צבאיו האמיתיים. אנחנו צריכים למצוא דרך להתמודד או לבטל את הפסל, את היכולות של הפסל הזה.
גם שידמן שומר על זה, אבל הדבר, קודם כל נצטרך ללכת, לעקוף אותו כדי שננסה לנשוב על זה. אוי, מה? פספסתי מה שריוג'י אמר? אה, לפוצץ את זה, אוקיי. איפה נשים פצצה? זה בטח יגרום נזקים לאזרחים שבאזור. מה אתה חושב שאנחנו, איך אתה חושב שאנחנו יכולים להרוס את הפסל הזה, פטל? לצרוס אותו, יגרום לנוער ולקווין לעשות את זה. הן צמודות אליו. טוב, הן קשורות עכשיו, אז זה לא יהיה סוג של תוכנית. התוכנית הזאת היא לא בלתי אפשרית. אם אנחנו לא יכולים להרוס את הפסל, אז אולי נתנגש בזה עם מסעית? תפסיק כבר, מתי, האם תפסיק אי פעם ללכת לחשוב על הכל בכוח? אז למה שלא נעשה מה ששודדי פנטום עושים הכי טוב ונגנוב את זה? נגנוב את זה, אה? מעולה. אז מה רעיון? כמובן. עדיין יש לנו, אנחנו צריכים לפועל עם הקט, לחשוב על הקטע הזה. גם אם נצליח להגיע לפסל, הוא צריך, הוא חד להיות כבד. האם נצליח לגנוב את זה? אני לא חושב שנצטרך לדאוג על זה. את זוכרת איך שזה התנהג מקודם? כן, למרות הגודל שלו, זה התנדנד. אה, כן, אתה צודק. זאת אומרת, זה לא מוזר שכזה דבר גדול יזוז ככה? הפסל יכול להיות, יכול שהוא רק מוצב להיראות שהוא עשוי מאבן, אבל הוא באמת עשוי מקלקר או משהו כזה. אני חושב שהפרק הזה לוקח קצת זמן. אולי נוכל, אולי אנחנו רומנו מזה על ידי המראה שלו. הפסל הזה יכול להיות שהוא ממש קל. יכול להיות ממש קל. למען האמת, זה זז קצת במהלך הקרב שלנו. וזה היה רק מהרוח. אז הסיוף? הכוח זה כוח, מקור כוח מתאים לכזה גיבור מזויף. כאילו, מה אפילו הרעיון של פסל כזה קל? האזרחים מקבלים את השלום דרך האמונה, לא משנה כמה היא שקרית. אמונה, לא היופי שלו. נקודה טובה, כולם באי סרט עוקבים אחרי כמה שידמן בלי לחשוב. עכשיו, הלך לגנוב את זה. זה נמצא באמצע הכיכר, רק להגיע לקרוב זה ימשוך יותר מדי תשומת לב. זאת אומרת שיהיה יותר קל לגנוב את זה אם היינו מחבים את האורות האלה? כן, ברור. אבל השאלה היא איפה המתק? איפה בדרך מלאה איפה הוא אימא הזאת, כמו שחשבתי. אז מתכוון, המקום שיוסקה עשה את הכישוף שלו, דרך שמובילה לאזור מלא ואיפה הוא היא. נמצא את זה די חשוד גם כן. נכון, השוטרים הלכו שם, אמרו שהם משהו על האורות. הם דיברו על איך האורות צריכים להיות יותר חזקים בשביל התופעה. בגלל החשיבות של האורות, אפשר להאמין שההבטחה שם תהיה גבוהה. אני צריך למצוא את המתג של האורות, משהו באזור המלא באפואים. זה הגיוני. אז לכן יש משהו מעבר לדרך המסוכנת. אוקיי, בוא נחזור. כדי לגנוב את הפסל של קמושי, להוציא את הקמושי למען מהכוח שלו, נצטרך לגנוב את הפסל. אבל כדי להגיע אליו, נצטרך לחבות את האורות. והמקור האור נמצא מאחורי הרבה אפואים. זה הכל? זה בטח יהיה מסוכן, אבל אנחנו, אין לנו זמן. צריך לעשות את זה, את העבודה הזאת. אוקיי, אז אתם תחזרו לצומת ההיא. ואני אנווט אתכם משם, פטל. אבל קודם כל, פה נגמר המשחק שלי. פעם באה אני הולך לעשות את זה, ויכול שאני, אני מאמין שפעם באה אני לא אספיק להילחם גם נגד כמה שידמן, יש לי חצי קומה לעשות שם. בינתיים, אז תשכחו להגיב, להירשם לערוץ, לשתף את הסרטון, ויאללה ביי!